דירות אצלנו, הגבוהים וההגבלות החדשות על מבקשי המשכנתאות מובילים עכשיו להקמתן של קבוצות רכישה של משכנתה. המטרה כמובן להוריד את המחיר. הכתבה של אלעד שמחיוף. אנחנו חיים בעידן של קניות קבוצתיות, דירות, חופשות, כרטיסים להופעות ובעצם כל דבר. רק טבעי שיגיע גם הזמן לקבוצת רכישה של משכנתה. הייתי משלם לפני שמחזרתי את המשכנתה, סכום של 4,800 לחודש, והצטרפתי לקבוצת רכישה והופתעתי. האמת היא שלא האמנתי שאני אוכל לקבל כזה חיסכון. הם חסכו לי בסביבות 500 שקל לחודש. מחירי הנדל"ן הגבוהים וההגבלות החדשות על המשכנתאות הם קרקע פוריה לשיתופי פעולה כאלה, בניגוד לקבוצות רכישה של דירות בפרויקט ספציפי, שם מתאגדים יחד בעלי דירות באותו בניין והולכים לבנק. עכשיו גם נוטלי משכנתאות פרטיים שמגיעים ממקומות שונים מבינים שלקבוצה יש כוח. אין ספק שהם כוח קנייה, הבנק מזהה את זה. הסיכוי הטוב ביותר שהם יגיעו לריביות כמו לקוח שהוא מועדף על פני בבנק, ובעצם הם גורמים לחלש שביניהם להיות כמו החזקים שביניהם. התופעה הזו עוד לא הפכה לנרחבת במיוחד, בעיקר בגלל הקושי ליצור קבוצה בעלת פרופיל סוציו-אקונומי דומה, שצריכה גם תנאים דומים מהבנק. וכאן נכנסים לתמונה גופים מסחריים שמאגדים בעצמם את אלה שמחפשים באופן פרטי משכנתה. כל אדם בקבוצה שמצטרף לקבוצת משכנתה יכול לחסוך היום בריביות המשכנתה 400 שקלים בחודש לאורך כל חיי הלוואה. ולא מדובר רק בהחזרים חודשיים נמוכים יותר. הקבוצות שעורכות מכרז בין הבנקים השונים מקבלות בדרך כלל הצעות שכוללות גם תנאים טובים יותר, כמו קנסות מופחתים ונקודות יציאה. יתרון לא פחות חשוב בקבוצה הוא היכולת ללמוד עוד על נושא שנודע לא בולט בפשטותו. אתה כבן פרטי ניגש לאיזשהו סניף בנק, יושב מול איזשהו יועץ השקעות מסוים, וכשאתה נפגש עם 20 אנשים אחרים ששמעו 20 עצות מ-20 יועצים שונים, אז אולי אתה בעצם לומד עוד דברים ושומע עוד דברים. כמו בקבוצות רכישה אחרות, גם כאן האנשים שמרכיבים את הקבוצה חשובים, אבל גם בהלוואה הגדולה ביותר שתיקחו בחייכם, השלם עולה על סך חלקיו.